אוקיי, שלום לכם תלמידים ותלמידות יקרים, אנחנו ממשיכים היום בלימוד המשנה, והיום אנחנו בעצם ממשיכים גם עם הנושא שדיברנו עליו פה בדיני נזיקין בכלל, שבן אדם צריך לקחת אחריות, אוקיי? ואולי במקרה אולי לא, אנחנו עוסקים היום בדיני אש, אנחנו היום גם השבוע חוגגים את חנוכה, אז הנה ככה, לכבוד חנוכה, דיני זהירות באש, אנחנו נתעסק בזה כמה משניות, ואם אני אסתכל על המשנה, לפני שאני מראה לכם, כי זה משנה קצת ארוכה, אבל לא להיבהל, אנחנו מדברים פה על, עוד פעם, האם עשיתי את מה שאני צריך לעשות או לא. אוקיי? שזה באמת כלל זהב בכלל בדיני נזיקין. האם בן אדם עשה מה שמוטל עליו כדי להימנע מנזק או לא? אז בואו נראה את המשנה שלנו ונמשיך הלאה. אוקיי, אז זו המשנה. לא להיבהל, אנחנו נלמד את השלב אחרי שלב, בשביל זה אני רק שם חלק. השולח, חלק הראשון, חלק השני, חלק, כל חלק נלמד בנפרד, ותראו שהוא ממש לא מסובך. אפילו כל העיגולים פה זה סתם כל מיני מיונים והגדרות שאני מדלג עליהם בלמידה מרחוק, אז באמת אין בעיה. אוקיי, השולח את הבעירה ביד חירש, שוטה וקטן, פטור בדיני, סליחה, פטור בדיני האדם וחייב בדיני שמיים. שלח ביד פיקח, הפיקח חייב. אוקיי, אז יש פה עוד פעם חירש, שוטה וקטן. חירש, שוטה וקטן זה בעצם מכנה משותף של שלושתם, שזה אנשים שאין בהם, למדנו את זה כבר, אנשים שאין בהם דעת, אוקיי? אנשים ששיקול הדעת שלהם הוא לא מאה, אוקיי? אם זה חירש שהוא לא יכול לתקשר כמו שצריך עם הסביבה, לכן הוא לא יכול, יכול להיות שלא בדיוק כיוון מה אתה רוצה ממנו. כיום אגב זה שונה, אבל בעבר לא יכלו לתקשר עם חירשים. שוטה, אדם שהוא לא שפוי, אוקיי? וקטן, אדם שגם שיקול הדעת שלו הוא לא מספיק בשל, בסדר? המשותף של שלושתם שאי אפשר לסמוך עליהם, אי אפשר לתת להם אחריות, כי אתה לא יודע מה יקרה עם זה בסוף. אז בן אדם שלח את הבערה ביד חירש, שוטה וקטן, ואז משהו נשרף, אומרת המשנה, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. עכשיו פה אני רוצה רגע, לפני שאני מתקדם, להבין מה זה בערה. הרי אם אני עכשיו לא הייתי לוקח אש בוערת, מוסר להם אותה, והם היו מבהירים משהו, את מי היו מאשימים? אותי. אוקיי, כי מה אתה נותן להם אש? אדוני, אתה, אין להם שיקול דעת, אתה צריך לקחת אחריות. אז ברור שזה לא המקרה. אלא המקרה פה שבן אדם שם גחלים, לתורך העניין עשו מנגל, ואמרו להם, טוב, חכו, תשמרו פה שהגחלים יחבו. אוקיי, התפקיד שלכם לשמור שאף אחד לא יתקרב. והם מה הם עשו? לקחו את הגחלים, הבעירו אותם מחדש, ואז משהו נשרף. זאת אומרת, זה לא פעולה ישירה שלי, נתתי להם בידיים אש. אלא פשוט שמתי להם גחל שאמרו לכבות, והם הבעירו אותו. אם הם לא היו מבהירים אותו, לא היה קורה כלום. חשוב להדגיש את זה, כי באמת, אם הייתם עושה להם אשל ממש, אז ברור שאני הייתי אשם. אוקיי? אז אומרת המשנה, במקרה כזה, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. שימו לב. אנחנו במשניות נזיקין מדברים תמיד על פטור או חייב, האם הוא חייב לפצות, לא חייב לפצות, אם זה בדיני שבת חייב להחזיר קורבן חטאת או לא חייב. יש לנו פה דין מאוד מיוחד. אומרת המשנה, פטור בדיני אדם. אם הבית דין יקחו אותי עכשיו, נגיד, אם אני עשיתי את זה, יקחו אותי לבית דין ויראו, ירצו לבדוק אם אני צריך לשלם פיצוי, התשובה היא לא. אני לא צריך לשלם פיצוי. למה? כי אני לא הבאר, אני לא בגללי זה קרה. אוקיי? לא מסרתי להם אש. מסרתי להם גחל שאמרו לכבות, והם הם הבהירו אותו. זה כאילו לא ממש בשליטתי. אבל, יכולנו להימנע מזה. יש לי עדיין אחריות על הדבר. אז זה מקום, מצב מאוד מעניין שמצד אחד, בית דין לא יחייב אותי לשלם, כי סוף סוף לא אני הבארתי. מצד שני, חייב בדיני שמיים. זאת אומרת, שמסתכלים מי השם, התשובה היא אני השם. וראוי מאוד שאני אפצה את זה שקרה לו נזק. למרות שאני לא ישיר על מה שקרה. ראוי שכלפי שמיים, זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא יגיד לי, טוב, אתה השם בסופו של דבר, והקדוש ברוך הוא יפרע ממני כביכול. זה פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. בית הדין בארץ של בני האדם לא יוכל להוציא אותי השם, אבל הקדוש ברוך הוא יודע שאני השם ואני צריך לתקן את המצב, לשלם פיצוי. שלח ביד פיקח, הפיקח חייב, ברוך שאם נתתי את הגחל הזה לאדם פיקח, אז הוא אחראי עליו 100%. אז זה המקרה הראשון של המשנה, כמו שראיתם לא מסובך. המקרה השני אפילו פחות מסובך. אחד הביא את האור ואחד הביא את העצים, המביא את העצים חייב. אחד הביא את העצים ואחד הביא את האור, המביא את האור חייב. באחר וליבה מלבה חייב. לבטא הרוח, כולן פטורים. אוקיי, אז בארבעה המשפטים האלה, אנחנו בעצם רואים שיש פה כלל, שברגע שתבינו אותו, הכל יהיה ברור. האחרון חייב. מי שטיפל באש האחרון, הוא זה שלוקח אחריות על האש. אוקיי? בואי נגיד, עשינו על האש, הלכנו, אנשים רצו לעשות קומזיץ, לקחו את הגחלים, עשו עם זה קומזיץ, אחר כך הם סיימו, באו, לא יודע מה, רצו לשים,
מי שטיפל אחרון באש, הוא זה שלוקח אחריות על האש, והוא זה שחייב לפצות. אחד הביא את האור, אור זה אש, ואחד הביא את העצים. מישהו הביא גחל או לפיד, והשני הביא עצים. אז זה שהביא עצים חייב, כי הוא בגללו בעצמו היה האחרון. אחד הביא את העצים ואחד הביא את האור, מישהו שם עצים ומישהו אחר אחרון הביא את האור, האש, זה מביא את האש חייב. בא אחר וליבה, אז המלבה חייב. מלבה זה בעצם להפיח יותר רוח באש, שטיפה יותר חזק. ואם ליבתה הרוח, אז כולם פטורים. כמו שאמרנו, האחרון שמטפל באש חייב. הלאה, מקרה שלישי. חלק שלישי, השלח את הבערה ואכלה עצים או אבנים או אפר. אוקיי, שימו לב, פה כתוב שהאש שורפת לא רק עצים, אלא גם אבנים ואפר. חייב שנאמר כי תצא אש, ומצאה קוצים, ונאכל גדיש, גדיש זה התבואה כמו שגמדנו, או כמה או שדה, אפילו השדה בעצמו נאכל. מה זה שדה נאכל? השדה נשרף והוא בעצם נהיה קשה ולא טוב לזריעה. אוקיי, זה אדמה שהקרקע עצמה נשרפת, שלם ישלם המעביר את הבערה. על כל זה חייב לשלם, כמו שאמרנו, גם עצים, גם אבנים וגם אפר. עכשיו אומרת המשנה, עברה גדר שהוא גבוה 400 או דרך הרבים או נער פטור. יש פה שלושה דברים שאמורים לעצור אש. כמו שיש ביערות דרך אש, שהיא דרך מאוד רחבה שמפרידה בין החלקות יער, שהאש לא יכולה לעבור מחלקה לחלקה. אז ההגדרה של המשנה, גדר בגובה 2 מטר, 400, או דרך הרבים שזה 16 אמה, 8 מטר, או נער ברוחב גם 4 מטרים, 800, פטור. כל הדברים האלה, אם הוא עשה מה שצריך, אוקיי? עשה מה שצריך, היה גדר בגובה נכון, דרך רחבה מספיק, או נער רחב מספיק, ומבחינתי עשיתי מה שצריך, ועדיין האש התלקחה, זה כבר לא, אני לא אשם על זה, אוקיי? המדליק בתור שלו, עד כמה תעבור הדלקה? רבי אליעזר בן עזריה אומר, רואים אותה כאילו באמצע בית קור. רבי אליעזר אומר, 16 אמות, כדרך רשות הרבים. רבי עקיבא אומר, 50 אמה, 25 מטר זה יותר. רבי שמעון אומר, שלם השלם מעביר את הבערה, הכל לפי הדלקה. זאת אומרת, הכל לפי הדלקה, אז בוא נראה רגע. אמצע בית קור זה כאילו המחמיר ביותר, אוקיי? שזה בעצם סוג של שטח מסוים, אני לא נכנסתי לזה כמה זה בדיוק בית קור, בסדר? יש פה בקיצור ארבע דעות, כמה ישלם אם בן אדם מדליק בתוך השטח שלו והאש עברה הלאה. רבי שמעון אומר, מבררים כל מקרה לגופו האם הוא היה בסדר או לא. אז אם אנחנו נסתכל על כל המשנה הארוכה הזאת, שוב חוזר הכלל כמו שאמרתי מקודם, לבדוק עד כמה באמת בן אדם עשה את המוטל עליו והתרחק, אוקיי? בית קור, תראו מה זה, 70 מטר לכל כיוון, תראו איזה דרך, איזה רוחב. אוקיי? זה מה שאמרתי פה, אוקיי? אז אנחנו ממשיכים. יש פה בלה בלה בלה, אוקיי. אבל נזק אש. משנתנו עוסקת בגדיני אש, היא אחת מארבע אבות נזיקין, ועליה נאמר בתורה בפרשת משפטים, כי תצא אש ומצאה קוצים, ונאכל גדיש או כמה או שדה, שלם ישלם את המבעיר כמו שראינו. אז אנחנו עכשיו רואים, שפה אש, בעצם דיברנו על זה, שלמדנו את משנה א' בפרק א', ארבע אבות נזיקין. אש, יש לה רוח חיים, יכולה להמשיך, יכולה להם להתפשט, אבל אין לה רוח חיים, אין לה החלטה עצמית משלה. אוקיי? דיברנו על זה שלמדנו את משנה א'. טוב, את הטבלה הזאת אנחנו לא נעשה, ממשיכים הלאה, תראו עוד כמה זה פשוט. פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. יש מצבים בהם נזק, האדם פטור ואינו צריך לשלם. אך מאחר שהוא לא פעל קרוי, רצוי שישלם כדי לצאת ידי חובה גם בבית דין של מעלה, כמו שאמרנו. במשנה על הבית למדנו על המושג חרש. פיקח מלשון חכמים הוא הפך מחרש או עיוור, אדם שכל חושיו פועלים כשורה, שמיעתו יריעתו אינם סגורות וסתומות אלא פקוחות ושכלו מפותח ומתפקד. בקיצור, פיקח אדם שהוא יודע מה הוא עושה, יכול לקחת אחריות. טוב. טוב, דיברנו, הלאה. איזה שטויות. אוקיי, אני מבין, אם זו יש גלויה לפיד נרדולי כפור בוער, אז מדוע השולח יהיה פטור? אז כמו שאמרנו, אלא מסך גחלת אדם ועם ליבוע, לפי שדרך גחלת לכבות. אבל אם מסר להם שלבת, חייב שערי מעשיו גרמו. כמו שאמרנו. טוב. לאחר סיום הקומצית, סמוך לחורשה, קיבלו כולם את האש שנשארו רק כמה גחלים דלוקות. המשיכו את הסיפור כך שהתאים לאחד מהמקרים במשנה, כתבו לאיזה מקרה הוא התאים, מה הדין במקרה זה. תן לכם לחשוב, דיברנו מספיק, ממשיכים. האש מסוכנת מאוד, שמעתי על דליקה גדולה שפרצה בערי הכרמל בחנוכה תשע"א, לפני 10 שנים, בגלל רשלנות. במסגרת יום בטיחות באש בבית הספר ביקשו מכם לחבר פרסומת הקשורה לבטיחות בשימוש באש, יעזרו באחד הכלים שברישה של המשנה, וחברו סיסמת פרסום מתאימה, מה שנקרא סלוגן. לכו על זה, לא צריך לכתוב לי, תחשבו לבד, מי שרוצה לחשוב ולזה, בשמחה רבה, אני רוצה להקל עליכם, רק שתבינו את המשנה בסופו של דבר. אם אדם מדליק בשטח שלו אש ונוצרה שריפה, יש מקרים שבהם הוא לא יצטרך לשלם על הנזק. מקרה כזה שמוזכר בסיפה של המשנה הוא מקרה שבו האש עברה גדר שהוא גבוה 400. והדין הוא שפטור. אז כתוב למה שאין זה אלא אונס ואין הדבר מצוי. אז דיברנו
שני מקרים שבהם פטור כשיש עברה נהר או דרך רשות הרבים או נהר. אוקיי, אז אמרנו שלושה דברים אלה, אבל אין מה שמה שצריך, ואם קרה זה כבר לא באחריותו, כי זה באמת משהו לא מצוי. כמו שדיברנו. ממשיכים. טוב, קיצור, אם חוזרים לכל מה שחזרנו, אז אוקיי. יש פה רבי אלעזר בן עזריה, מי הם היו? רבי עקיבא, רבי אליעזר, אם אתם רוצים לעצור את הסרטון ולקרוא אפשר, אני לא ילאה אתכם. אבל שימו לב, כמה חשוב להיזהר בכל התעסקות עם אש, בלי ששמים לב היא יכולה פתאום להתפשט ולגרום לנזקים אדירים. אז באמת סיפרתי לכם, אני חושב, על החבר שלי שהדליק אש בחדר על כיסא עץ, והחדר כמעט נשרף כולו, כל הדברים שלנו הם מלאים באשן סמיך כזה שהיה מאוד קשה לנקות, וזה מזל שזה הסתיים ככה. זאת אומרת, אם אני לוקח מכאן משהו, כמה חשוב להיזהר עם אש. בואו נעשה סיכום למשנה זריז, ובזה אנחנו מסיימים. השולח את הבערה ביד חירש שוטה וקטן שלשלושתם אין דעת עצמאית והם לא יכולים לקחת אחריות, פטור בדיני אדם וחייב בדיני שמיים. בית דין של בני אדם לא יחייב אותו להוציא קנס תשלום, אבל הוא על פי האמת צריך לשלם, כי הוא אחראי על מה שקרה, כי הוא נתן בערה, נתן גחה למישהו שלא יכול לקחת אחריות. שלח ביד פיקח אדם שהוא כן יכול לקחת אחריות, הפיקח חייב. אחד הביא את האור ואחד הביא את העצים, מביא את העצים חייב. אחד הביא את העצים ואחד הביא את האור, מביא את האור חייב. כן, זה לפי סדר. הוא הביא ראשון והוא הביא שני. בא אחר וליבה מלבה חייב, ולפתע הרוח כולם פטורים. פה אנחנו רואים שמי שיתעסק אחרון עם האש, הוא זה שחייב. השולח את הבערה ואחלה העצים או אבנים או אפר חייב. אוקיי, עכשיו מקרה שבן אדם באמת הבעיר, לא היה בסדר. אז הוא חייב גם אם זה אחלה את העצים, גם אבנים וגם אפר. שלושת הדברים האלה, גם אם חרכה את השדה, גם אז הוא משלם. לומדים את זה מהפסוק, עץ או מצא קושצים, גדיש, כמה או שדה אפילו. אוקיי, במילה שדה לומדים שגם אם השדה עצמה נחרכה גם הוא חייב, שלם משלם, מעביר את הבערה. עכשיו, יש פה שלושה דברים שאם עשה אותם, אז הוא באמת עשה מה שצריך, שזה גדר בגובה של 2 מטרים בערך, דרך הרבים ברוחב 16 אמה, שזה 8 מטר, או נער ברוחב 8 אמה, שזה בערך 4 מטר. אם הוא עשה את ההפרדות האלה והיה כמו שצריך, אז הוא לא חייב לשלם פיצוי, כי הוא עשה מה שצריך. והמדליק בתוך שלו, ראינו 4 דעות. כמה, אם הוא מדליק בשטח שלו, כמה הוא צריך להרחיק? הוא אומר, אמצע בית קור, שזה 70 מטר בערך לכל כיוון, זה המון. רבי אלעזר אומר 16 אמות כדי רשות הרבים, שזה מה שאמרנו. רבי עקיבא אומר 50 אמה, אוקיי, 16 אמות 8 מטר, 50 אמה 25 מטר. ורבי שמעון, הכל לפי הדלקה, צריך לבדוק כל מקרה לגופו. אז תודה שהייתם איתי בלימוד החשוב הזה על זהירות באש, אני מקווה שגם אתם בחג החנוכה תזהרו באש מאוד. דיברתי על זה גם בשיעור של הלכות, שאם הוא במלון, לכאורה צריך להדליק בחדר, אבל צריך להיזהר בכל מה שאומרים. לא לשחק עם אש, תאמינו לי, יש אסונות מספיק, אנחנו רוצים להישאר בטוחים, להישאר שלמים, אז למרות כל המצוות הנהדרות שיש לנו, אין מצווה יותר חשובה מלשמור על הבריאות. ועל פיקוח נפש, אז תהיו זהירים, תיהנו בחג חנוכה, ולהתראות, ניפגש בשבוע הבא בעזרת השם. ביי!